אנחנו מתחילים היום פרק מ"ב בתניא. למעשה פרק מ"ב זה כל הפרק מדבר על ייחוד התתא. פרק מ"ג הוא ממשיך לייחוד העילה. ייחוד התתא זה ייחוד יותר תחתון, בדרגה יותר נמוכה, ייחוד העילה זה דרגה יותר גבוהה. אנחנו עוד מעט נתחיל לקרוא מבפנים, נראה את זה בפנים, אבל כללית נאמר במילים ספורות, ייחוד התתא, הוא מדבר כאן על יראת תתא ויראה עילה. יראת תתא שהוא פוחד מאלוקים, שאלוקים הוא מלובש בכל העולמות. מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, שברוך הוא מהווה, הוא מחיה את העולמות, והיות והקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים, והמלך ניצב עליו, השם ניצב עליו, אז הוא פוחד מהמלך. אנחנו עוד מעט נראה שיש כאן עוד נקודה. ומה זה ייחוד העילה? ייחוד העילה זה עניין של יראה עילה, זה שהעולם בכלל לא מציאות. ייחוד יראת תתא, העולם זה מציאות, אבל אלוקים מחיה ומהווה את העולם כל רגע ורגע, זה מציאות שלא מציאות, אבל היא מציאות. יראה עילה, וזה האמת, שבאמת חוץ מאלוקים אין כלום. איך יכול להיות שני אמיתות? זה לא סותר אחד לשני, חוץ מאלוקים אין כלום. יש כזה דבר שמציאות שלא מציאות, ואיך זה משתלב, דיברנו במשך לאורך כל הפרקים, זה למעלה מהשכל שלנו, אבל זה יש את הדבר. בעובדה שהנשמה ירדה למטה לגוף, אז היא מרגישה את עצמה שהעולם קיים. אומרים, שאו ידיכם קודש ערכו את השם. הידיים זה חוש המישוש. אתה ממשש שולחן, תעשה ממנו קודש. תדע, השולחן הזה, אלוקים נווה מחיה אותו כל רגע. אלוקים נמצא בתוך השולחן. זה שאו ידיכם קודש. אבל יש שולחן. יראה עילה, אין שולחן. כמו שמסופר על רבי לוי יצחק מברדיצ'ב שפעם בחתונה בז'לובין, שהתחתן, הם חיתנו ילדים עם האדמו"ר הזקן, והיה דוח הגדול לצאת, אז רבי לוי יצחק מברדיצ'ב אמר לאדמו"ר הזקן, בוא נצא דרך הקיר. מפני שאצלו הקיר לא היה קיר, הכל אלוקות. האדמו"ר הזקן אמר, לא נעשה ככה למעלה דרך הטבע, כזה רעש, אז האדמו"ר הזקן עצר אותו, שלא יצא דרך הקיר. אבל אצל צדיקים אין, כמו שהמגיד מזריץ' אמר בסוף ימיו, בשלושת הימים האחרונים, שהוא לא רואה את התקרה, הוא רואה דבר השם, שעושה תקרה, אבל זה דבר השם, זה לא תקרה. נתחיל לקרוא מבפנים. והנה במה שכתוב לעיל בעניין יראת תתא, יובן היטב, מה זה יראת תתא? יראה התחתונה, הדרגה הנמוכה יותר של יראה. יובן היטב מה שכתוב בגמרא על פסוק ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך, כי אם מעמך, כי אם לירא את השם אלוקיך. מה מבקשים לך? סך הכל יראה את השם. שואלת הגמרא, מה השם אלוקיך שואל ממך, רק לירא את השם? זאת אומרת כאילו שזה אתו ירא מילתא זוטרתי. לפחד מהשם זה דבר כל כך קטן, שזה לא בקשה גדולה. אומרת הגמרא, אין, אך כן. לגבי משה מילתא זוטרתי. לגבי משה רבינו, אז יראה זה דבר קטן. לכאורה אינו מובן, התירוץ. השואל ממך כתיב. משה רבינו הרי מדבר לעם ישראל, אז מה התשובה של הגמרא? לגבי משה רבינו זה דבר קטן, אבל הרי לגבי עם ישראל הם לא בדרגה גבוהה כמו משה רבינו, אז לגביהם זה גם דבר קטן. אז נסביר התניא ככה, אלא העניין הוא כי כל נפש ונפש מבית ישראל, יש בה מבחינת משה רבינו עליו השלום. אז יש לנו פה הקדמה אחת. כל אחד מישראל הולך איתו משה רבינו. יש בו נקודה של משה רבינו. לכן מובן שעל בית אהרון כתוב, על אהרון הכהן שהסתלק, אז בחרו כל בית ישראל. על משה רבינו לא כתוב כל בית ישראל. אז כתוב בגלל שאהרון היה משים שלום, בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, אז כל בית ישראל בחרו. אבל התשובה לפי מה שהובא כאן בתניא, התשובה פשוטה. משה רבינו לא מת. ראש כל הגמרא אומרת משה רבינו לא מת. שנית כל, הוא מביא כאן שכל נקודה, ממשה רבינו יש לכל יהודי נקודה של משה רבינו, אז לא בא כל כך לבכות. אדם מת שנסתלק, אז בא יותר בכי.
כתוב שבחור, שמשה רבינו הסתלק. אבל בכל זאת, הרי יש כל לא מת, ושאין כל לא נמצא אצל כל יהודי. אז הבכי אצל אהרון הוא הסתלק, אז הם הרגישו שהוא נפרד מהם, לפי ערך, למרות שהצדיקים ממשיכים בעולם כל הזמן השפע רוחני. אבל משה רבינו ממש נמצא בכל יהודי, אז לא בא להם לבכות כל כך כמו אצל אהרון. לפי מה שמביא כאן, זה מובן. אז הוא אומר ככה, משה רבינו כי הוא משבעת הרועים המשמיכים חיות ואלוקות לכללות נשמות ישראל. הגמרא מביאה שיש 7 רועים ו8 ניצוחי אדם. הוא מסביר מה זה נקרא יש 7 רועים, שהשבעה רועים זה הצדיקים שממשיכים חיות ואלוקות לכללות נשמות ישראל. יהודי קם בבוקר ומתחיל את סדר יום שלו, שידע שיש לו צינורות של שפע אלוקי משבעת הרועים. שלכן נקראים בשם רועים, כמו שרועה מביא את הצאן לאוכל שלו, לעשב שלו, לשדות, ונותן להם לשתות, אז ככה הרועים הם נותנים חיות אלוקית. חיות, הוא אומר חיות ואלוקות. אלוקות אני מבין, מה זה חיות? גם החיות, את הדבר שהוא מרגיש שהוא חי, זה גם הולך דרך הרועים. שהקליפות מקבלים חיות מאחורי הגב. זאת אומרת, החיות שלהם היא גם חיות סוג אחר, זה לא חיות, זה חיות. חיות של קליפות. פה זה חיות אלוקית. עצם הדבר שהוא חי, אני מרגיש חי, יש לי פה את הכוח של 7 רועים. שלכן נקראים בשם רועים, משה רבינו עליו השלום הוא כללות כולם. משה רבינו הוא רואה כללי, הוא אומר. על סמך מה הוא אומר את זה? שכתוב בזוהר שמשה רבינו ונקרא ראיה מאמנה, שהוא נקרא הרואה של אמונה. פשוט מאמנה זה הרואה הנאמן, אבל לפי מה שמסביר כאן זה רואה של אמונה. דהיינו שממשיך בחינת הדת לכללות ישראל, לידע את השם, כל אחד כפי השגת נשמתו. הוא ממשיך דת, שכל אחד ידע את השם, כל אחד כפי השגת נשמתו ושורשה למעלה. כל אחד יש לו את הכוח הדעת שלו, לפי השורש הנשמה שלו. והיא נקרתה משורש נשמת משה רבינו עליו השלום, המושרשת בדת העליון. מה זה דת העליון? זה הולך על עולם האצילות. אז יש חוכמה בינה דת, אז זה דת של אצילות. שהאצילות זה הרי למעלה מנברא. מעולם הבריאה מתחיל בריאה. אבל אצילות זה למעלה מנברא. למרות שהנשמה כשהיא למטה, אז אנחנו פה הרי בעולם עשייה. שמה שנתת בי, תורה היא, זה על אצילות. אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת, בריאה, יצירה, עשייה. והנשמה שהיא כמו למטה, למרות שהנשמה זה חלק ככה ממעל ממש, יש בה ניצוץ קטן של בורא. אבל היא ירדה לפה, אז היא בחינת גבול. זה אלוקות וגבול. יש כאן גם 2 דברים. ניצוץ אלוקי שזה בלי גבול, חלק כל כך ממעל ממש זה בלי גבול, אבל היא מלובשת כן בגבול. יש 2 דברים יחד. אז העניין הזה, שמשה רבינו ממשיך לתוך הנשמה, מידת העליון שביוצר דת אצילות, המיוחדת מהצילן ברוך הוא, שהאצילות זה הרי, שזה הרי, הוא לבדו ואין זולתו, נרגש שם כשלבת הקשורה בגחלת, כמו שהגחלת קשורה, השלבת קשורה לגחלת, כך מורגש שם החיות האלוקית, שהכל בא מאלוקות, שהוא ודעתו אחד והוא המדע והוא היודע. אז כאן הוא אומר, שכל אחד יש לו ניצוץ של משה רבינו, זה כבר מתורת השאלה. מה הוא שאל קודם, שמשה רבינו אומר לעם ישראל, השם שואל ממך רק יראה. אז הגמרא שואלת, אבל עם ישראל, אצל משה רבינו זה דבר קטן, אצל עם ישראל הם לא בדרגה של משה רבינו, אז התשובה היא כן, כל יהודי יש לו נקודה של משה רבינו. אז היות וכל יהודי יש לו ניצוץ של משה רבינו, אז אצלו יראה, זה דבר קטן. עכשיו נמשיך הלאה. ועוד זאת יתר על כן בכל דור ודור יורדין ניצוצין משמת משה רבינו עליו השלום, ומתלבשין בגוף ונפש של חכמי הדור, עיני העדה, ללמד דעת את העם. עכשיו הוא מביא עוד נקודה. יש ניצוץ ממשה רבינו עצמו לכל יהודי ויהודי. יש ניצוצות, כנראה אור יותר גדול אצל חכמי הדור, אצל צדיקי הדור. שהצדיקי הדור, עיני העדה, יש להם יותר. כאן הוא מביא, כנראה עוד מעט או במקום אחר, שהגמרא מדברת שם על רבא, שאמר משהו, אז חבר שלו אמר לו, משה, שפיר כאמרת.
מה פתאום הוא קורא לרבא משה? שרבא היה לו ניצוץ של משה רבינו, אור יותר גדול מה שכל אחד. כל אחד יש ניצוץ של משה רבינו. אצל רבא היה ניצוץ כללי של משה רבינו בשביל כל הדור, השפיע לכל הדור. אז זה מה שהוא אומר, בכל דור ודור יורדים ניצוצים נשמת משה רבינו, מתלבשים בגוף נפש של חכמי העדה, עיני העדה, ללמד דעת את העם, ולידע גדולת השם ולעבדו בלב הנפש. מה העניין הזה של ההשפעה? ההשפעה היא מחכמי הדור, שהעם ידע גדולת השם, ושיהיה לו דעת, ללמד אותו דעת, ולעבוד אותו בלב ונפש. כי העבודה שבלב הוא לפי הדעת. לב זה עניין של מידות. נפש זה כבר עצם. לעבוד את האלוקים עם הלב ועם העצם. יש עצם הנשמה. נשמה בכלל, מובא בחסידות. נשמה זה אהבה, יראה ועצמות הנשמה. זאת אומרת, יהודי מרגיש, אני אוהב את השם, אני פוחד מהשם, ומרגיש את הנשמה. הנשמה זה למעלה מעבר, למעלה מיראה. זה כבר איך שאני חבוקה ודבוקה בך. כמו שכתוב, דע את אלוקי אביך ועבדהו בלב שלם ונפש חפיצה. אז כאן הוא מביא שזה פסוק שתעבוד את השם בלב ובנפש. כמו שכתוב, בכל לבבך ובכל נפשך. ולעתיד הוא אומר, ולא ילמדו איש את רעהו לאמור דעו את השם, כי כולם ידעו אותי. לעתיד לא יצטרכו ללמד איש את רעהו דעת את השם. עכשיו כן מלמדים חכמי הדור את העם דעת את השם. אז יכול להיות אפילו שחכמי הדור אין להם קשר אישי עם העם, אבל הם משפיעים שפע רוחני. היום אחרי התגלות הבעל שם טוב, אנחנו יודעים שיש קשר עם הצדיק, התקשרות לצדיק, והצדיק מתקשר עם החסיד, אבל עד התגילו הבעל שם טוב, היה פחות קשר. בכל דור ודור הלכו לצדיקים, היו אנשים שיש להם שכל, היו שכל, התחממו על יד הצדיקים, אבל כללית הצדיק היה לעצמו, והעם היה לעצמו. הוא היה לו את הסטנדר בבית מדרש, בעיינות, אבל העם שהיה לו שאלה, הוא שאל אותו, אבל לא מקושר אליו. הבעל שם טוב הביא את העניין של התקשרות, וגילוי חדש, גילוי אור חדש, אלוקי, שהצדיק יתקשר עם העם. זה חלק מהתגלות משיח. כשמשיח יבוא, אז כל העם יתעלה. הבעל שם טוב התחיל את הגילוי של משיח, אז יהיה התקשרות של הצדיק עם העם. אז זה מה שהוא אומר, לעתיד לבוא, ידעו כולם את השם, אך עיקר הדעת אינה ידיעה לבדה. שידעו גדולת השם מפי סופרים או מפי ספרים. ידיעה זה לא הכוונה שהוא יודע, יש לו ידע. מספרים וספרים, אלא העיקר הוא להעמיק דעתו בגדולת השם, ולתקוע מחשבתו בהשם בחוזק ואומץ הלב והמוח. להעמיק דעתו בהשם ובגדולת השם, ולתקוע מחשבתו בהשם. בחוזק ואומץ הלב והמוח. עד שתהיה מחשבתו מקושרת בהשם בקשר אמיץ וחזק, כמו שהיא מקושרת בדבר גשמי, שרואה בעיני בשר ומעמיק בו מחשבתו כנודע. שדעת ולשון התקשרות כמו האדם ידע וגומר, וכוח זה ומידה זו לקשר דעתו בהשם יש בכל נפש מבית ישראל בניקתה מנשמת משה רבינו עליו השלום. רק מאחר שנתלבשה הנפש בגוף, צריכה להגיע רבה ועצומה כפולה ומכופלת. אז מה שהוא מביא כאן, מה שהוא מדבר כאן, שיש ניצוץ של משה רבינו לכל יהודי, יש לחכמי הדור גם ניצוצות יותר, אור יותר ממשה רבינו לכל, וחכמי הדור גם משפיעים לכל יהודי ויהודי את העניין. אז זה נוכל לספר כאן סיפור, שבאסיפת רבנים היה חפץ חיים מאוד העריך את הרב רש"ב, למרות שהרב רש"ב נשמתם עדן, היה צעיר מהחפץ חיים בטח ב-20 או 30 שנה, חפץ חיים הסתלק בגיל 90, בתוך ה-90, הרב רש"ב נשמתו עדן, חפץ חיים נשמתו עדן, הרב רש"ב נשמתו עדן הסתלק בגיל 60, אבל כשהיה אסיפת רבנים, אז מתי שהרש"ב אמר משהו, חפץ חיים אמר כן, והיו שם רבנים ליטאים, לא קרבים לעולם החסידות, אז שאלו אותו, מה אתה מתפעל כל כך אז הוא אומר, מה שהרש"ב אומר זה
שכינה מדברת בתוך גנו. כך חפץ חיים. חפץ חיים היה צדיק, הוא הכיר, הוא הרגיש. אז פעם, כשהם היו שם באכסניה, חפץ חיים נכנס לחדר של הרב רש"ב. שאל את הרב רש"ב, מדוע אצלכם בישיבות לא מגלחים את הזקן? ואני גם אומר שלא צריך לגלח את הזקן, ואני מדבר עם הבחורים של הישיבה שלי ברדין, היה לו ישיבה. היה שם ראש שיבר, רב נפתלי טרופ, נשמתו עדן. כמה שאני מדבר איתם לא לגוע בזקן, הם מגלחים את הזקן. מה יצא לזה? היה שם איזושהי שידה, אז הרב רש"ב פתח מגירה, והוציא משם ספר תניא, ואמר לו, הספר הזה שלומדים בו, אז לא מגלחים את הזקן. חפץ חיים היה איש צדיק, צדיק מאוד, גדול. אז הוא אמר, טוב, אז אם ככה אני אתחיל ללמד תניא ברדין. חפץ חיים הלך אחר כך לחדר שלו, היה שם הרב רייץ נשמתו עדן, הבן של הרב רש"ב. הרב רש"ב אומר לרב רייץ, אבל דבר אחד הוא לא יודע, שנוסף ללימוד תניא צריך התקשרות לצדיק. אבל אם לומדים תניא ואין התקשרות לצדיק, אז זה חסר. אז כבר לא יועיל לזקן. עובדה שעניין של התקשרות לצדיק, ועכשיו אנחנו מבינים את זה. בגלל שהעניין הזה של ניצוץ של משה רבינו, שיש בכל חכמי הדור, שמתקשרים לצדיק, אז קרובים יותר למשה רבינו. שקרובים למשה רבינו, אז מה צריכים להוריד את הזקן? מה מתפעלים מהעולם? להוריד את הזקן? יש חשש שאם המכונה היא מדי משפשפת, אז זה תר ממש. אם המכונה כן משאירה איזה אלפית קצת איזה מילימטר של שיער, אז זה פחות חשש, אבל העיקר להוריד את הזקן, זה שלא יכירו ברחוב שאתה יהודי דתי, זה הסיבה העיקרית שהתחילו לגלח את הזקן, ושפעם לא היו מגלחים זקנים, רק ב100 השנים האחרונות התחילו לגלח את הזקנים, אבל מי שמקושר לצדיק הדור, אז העולם לא תופס מקום, מה? אם רואים חב"דניק ברחוב, הולך עם חולצה בחוץ, הציציות נושרות לו מכל הצדדים, ולא מתפעל ברחוב. זה התקשרות למשה רבינו, כשמתקשרים למשה רבינו לא מתפעלים מהעולם. זה נסיים.